שלום לכם, צופים יקרים, כאן שחר כן? עושים סדרה על וורקראפט על המשימות של אנשי עזב. אני לא מעתיקה, סתם שתדעו. חשוב לי להדגיש. רגע. נחסוך לכם את הקטע המשעמם הזה. אחרי שסיימנו את זה, תשמעי את השם. זה כמו של הדמות שלי ספייקי, רק עם קול. מתוחכם! טוב, כן. אז נכנסנו למשחק, ורק בא לי להדגיש קודם כל שיש סיכוי שבאמצע הסרטון תהיה אזעקה ואז אני אלך. באמצע יעצור את הסרטון וילך. טוב, דבר ראשון, אם אתם רוצים עוד מקומות כאן למטה, אתם צריכים לעשות את הדבר הזה. רגע. באינטרפייס, אקטיון ברס, וכאן, את כל הווים, ואז אפשר לשים כאן, יהיה יותר נוח. נשים כאן את ההחלאה. הנה. אני בחרתי צייד, לא את הקטע שלי. גם יש לי צייד, רמת 90, בלה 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 בלה, אין אכפת. לוקחים את המשימה הראשונה, ואני אתחיל לשעמם אתכם. איש מפוחד כמו הומלס. I'm a banana! מדברים עם הגופה המחורבנת הזאתי, ואז פתאום כל העולם שלך השתנה, ובמקרה יש אנשי זאב. כן, במקרה, דגש על המקריות הזאתי. אוקיי, יקחים את המשימות כאן. בימים נוכל להיא לילה. צריכים לאסוף 4 קופסאות, להרוג 6 אנשי זאב, שזה יהיה קל. הנה, תסתכלו. צייד זה אחד הפשוט הכי החזקים שקיימים, נראה לי, בוורקראפט בלבל הזאתי. תסתכלו כמה מהר אני הורג יצור. ביי ביי. I don't want that. הנה. איזה שנייה אחת. לעומת זאת עכשיו תראו איך לדמות אחרת. נגיד כגון לוחם או קוסם. כפי שאתם רואים, יש לנו כאן קוסם. אוקיי, זה פגם. זה פגם. אני אומר לכם, זה פגם. לא יוצא איש זאב. הנה! I don't want that. תסתכלו כמה איתי, זה קוסם. גיי, הרגנו יצור. והנה, כאן אפשר לראות לוחם. אז לכן יש 2 סיבות למה הכי טוב שאני אצלם עם קשת. דבר ראשון, הוא הורג מהר. דבר שני, זה הקלאס האהוב עליי. אז עדיף. מה? לא יורד לחיים. אז בקיצור זה הקלאס האהוב עליי, וגם זה גם הכי יעיל. כאן החיסול. אז לכן הכי טוב לעשות את זה עם קשת. טוב, אני אדפוק בעוד דלת ויהרוג עוד כמה אנשי זאב ונחזור לכם. כן. עכשיו נחזור את המשימות. לאישה מכוערת נקבל תיק. אתם יודעים מה? אנשים בוורקראפט פשוט עצלנים. כאילו, לך תדבר עם הבן אדם הזה שנמצא שם. אבל אתה יכול ללכת אליו לבד, זה לא משנה. טוב, אחרי שהחזרנו את המשימות האלה, הנסיך ליאם נתן לנו משימה ללכת לכאן. אחר כך יהיה משימה טוב, תראו. וכאן אנחנו הגענו ומגיעים לאישה הזאת. ההומלסית. אני אומר, כולם כאן הומלסים. קיבלתם מתקפה חדשה, אתם כבר לבל 3 בטח. אז
ומה שעושים, היא נותנת לך משימה ללכת למאסטר אם אתה דרויד וזה. אוקיי, אתה מקבל משימה בלבל 3 עם התמונה של המתקפה שקיבלת בלבל החדשה. מה שאתה עושה זה, אצל הדרוידים זה כבר משהו שונה. עם הדרוידית זה דבר שונה כי אז צריכים לרפות את הזאתי. אבל לכל השאר צריכים לפגוע באנשי הזאב לפי המספר שנותנים לכם עם המתקפה, ככה. ראיתם? יופי. I'm gonna die man. והולכים. טוב. נחזור לכם שנגיע. ואז המלך נותן משימה. במקור המלך הרבה יותר חזק ממה שהוא כאן. אם אתם קשתים אתם צריכים ציוד ליבר. כמו נגיד ליבר. רואים בצד ואני לא יכול להצביע על זה כי אז זה ירד. צריכים להרוג 5 אנשי זאב כאלה, יותר חזקים פשוט. נגמרה לי המנה. היא הולכת ממש לאט. כעבור שנה. יש לי מספיק להתקפה! טוב, 2 הומלסים מרביצים לי. וזה מדכא. לא יפה להרביץ. וגם עוד יעילות של הקשת זה החיה שלו. החיה ממש קשוחה שלו. דוג. טוב, אני לא ממליץ לכם ישר להחזיר את המשימה אלה של אנשי הזאב. זה שהמלך של אנשי הזאב נתן לכם. כי יש משימה להגיע לכאן. אז כדאי לכם להחזיר אותה, לקחת אותה, לעלות למעלה. Every day I'm Pokemon. כאן יש... הכי טוב שתעשו את זה עם חברים שלכם כדי שאתם יודעים, יהיה לכם הרבה יותר קל להרוג יצורים. ועדיף שאחד מהחברים שלכם יהיה קשת. כמו נגיד ההומלס הזה, לא קשת. הומלס. במעגל נחוג. טוב. כאן אנחנו צריכים לקחת את המשימה וקופצים עלינו אנשי זאב, צריכים לשרוד במשך 2 דקות, אתם יכולים לראות כאן למעלה. אולי אני צריך לעשות סימון כזה. אל תדאגו, יש לכם כל הזמן הילינג, אז זה יהיה די קל. טוב, אני אודיע לכם שיעברו 2 דקות. כן, הרגנו את כולם, אבל כפי שאתם יודעים, קיבלתי כפפות חדשות ועליתי לרמה 4. עכשיו, אחרי שסיימתם להרוג את כל היצורים, הוא אומר, אתם מחזירים לו את המשימה ואתם צריכים לחזור למלך. עכשיו. נמאס לי מהחיים האלה! Goodbye world. זה קיצור דרך. כאן יש הוצאה להורג. כאן יש משהו, כלוב, אחר כך יתברר לכם. תכף נלך למקום מאוד מאוד תמים. מאוד תמים. ממש תמים. כן. איפה קיבלנו ליבר? ליבר זה מה שקשתים צריכים עד לבל 40, בלבל 40 כבר זה. גם חינם הם יכולים להיות אנשי זאב. פעם זה לא היה ככה, אבל עכשיו זה כן. סתם שתדעו. לידיעתכם, למי שמעניין. טוב, עכשיו יש לנו משימה ללכת למקום הכי תמים בכל וורקראפט. טרולולולולו, הולכים למקום תמים. טרולולולולו, דגש על התמימות שלו. טרולולולולו, דגש על התמימות שלו. הוא פשוט תמים וטירוף. תמים, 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 תמים. הנה, יש כאן גופה. תמים, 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 תמים. בימים אוכל תמים, בלילות אוכל תמים, אני מכור לתמים. עכשיו בוא נדבר עם הבן אדם התמים הזה. כפי שאתם רואים, הוא הפך לאיש זאב וניסה להרוג אותנו. קיבלנו את הנשיכה. כי הוא תמים כל כך, כי הוא טעים כל כך. רעת. צא אותו כלב. להרביץ לסגנים.
המטרה שלכם בעצם, קיבלתם כלב מיוחד, אתם לוחצים על הכפתור הזה, ואז זה פשוט קופץ על האיש זה בקרוב. צריכים להרוג 6 כאלה. You gonna die. טוב, סיימנו את המשימות. את המשימה. נהיה בעוד מקום תמים. הנה עוד מקום מאוד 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 תמים. מאוד. מה? מאיפה? זה תמים. לוקחים קשת. אוכל דגים, אני מכור לדגים, אני מכור לדגים, אני מכור לדגים. Keep the... עכשיו אתם על סוס, הרכיבה שלו אוטומטית, אתם לא צריכים לעשות כלום. דקה רגע. אל תפחדו מאנשי הזאב האלה, הם לא יכולים לעשות לכם כלום. הנה בן אדם חנוק, שאתם תהיו מתחתיו, יהיה לכם את התמונה הזאתי. אז תלחצו לכפתור הזאתי, ותאכלו הזאתי. ואז חוזר לכם, אתם לא יכולים למות כאן כי הם לא יכולים להרוג אתכם, הם יכולים להרוג רק את הסוס שלכם. ואין סיכוי גם שהם יעשו את זה. חזרתם, תלכו לאיש הנחמד שלא ינסה להרוג אתכם לעולם, ותחזירו לו את המשימה. כפי שאתם רואים, יש כאן 2 אנשים כמו דפוקים משתחווים, משתחוות, הומלס, וכן. עכשיו הולכים לפה. ומצלם. אוקיי. מסתכל על הקטע האחרון שדי היה בעייתי והיה לי בעיה להעלות אותו. בקיצור, אתם לא תראו את הקטע האחרון, אבל אני אסביר בפרק הבא בדיוק כל מה שקרה. תודה.